חושבים שאמנות ועיצוב יכולים לשנות את העולם? שקריירה מקצועית צריכה לאפשר את החיבור בין ידע, תשוקה ויצירתיות? שרק באמצעות אופקים רחבים ובין תחומיים ניתן להתמודד עם אתגרי העתיד, משבר אקלים, אי שוויון חברתי ושינויים טכנולוגיים? אנחנו חיים בעולם בו רשתות וצורות תקשורת חדשות תופסות את המבט שלנו. אלגוריתמים מחשבים את התודעה וחוויית המשתמש. האם זו מציאות או אשליה? הגבולות האלה נעשים מטושטשים יותר ויותר, ואפילו האהבה, גם היא כבר אפליקציה. אני גל הרץ, ראש המחלקה לתרבות חזותית וחומרית. התוכנית היחידה בארץ המציעה תואר עיוני בסביבה יוצרת. אצלנו תפתחו את היכולת להתבונן, לבחון ולחשוב על שאלות היומיום שלנו באופן חדש, יצירתי ופורץ גבולות. אצלנו תתנסו בפועל בעבודה עם רעיונות. תלמדו קורסים עיוניים לצד מעשיים במגוון המחלקות של בצלאל, תוך חיבור ייחודי בין תיאוריה ופרקטיקה. בלימודים תפגשו חוקרות וחוקרים כמו גם יוצרות ואומנים. תהיו חלק מקהילה יצירתית ותחוו למידה אקדמית שונה מכל מקום אחר. אישית, נוגעת, מעצימה ומרחיבת דעת. סדנאות, קבוצות קריאה והנחיה אישית בפרויקטים, חילופי סטודנטים בחול וקשרים עם מוסדות תרבות ומחקר מובילים בארץ ובעולם. בקמפוס בצלאל החדש במרכז ירושלים פתוחים עבורכם מרחבי למידה מגוונים בהם תהיו שותפים פעילים למחשבה ולפעולה יצירתית מהרגע הראשון. אם יש לכם תשוקה ללימודים ואם יש לכן יצירתיות וחוסר נחת מן העולם, בואו, אצלנו תמצאו בית אקדמי.